אנחנו נלמד אתכם עכשיו ריקוד לחתונה של דניאל וסמדר. אנחנו נתחיל בהתחלה עם התנועות, כל תנועה נסביר ונדגים, ואז אחרי זה אחד הדוגמה שלנו הוא ירקוד את השיר, את הריקוד לכלי המוזיקה. טוב, אז אנחנו מתחילים בתנועה הראשונה. התנועה הראשונה זה רגל ימין קדימה ואחורה. קדימה, אחורה. אנחנו חוזרים על הפעולה הזאת 4 פעמים. בואו נעשה את זה. 1, 2, 3, 4. תנועה שנייה היא אותה תנועה, פשוט טיפה יותר בהתלהבות. עם סיכול רגל שמאל לאחורה. 1, 2, 3 ו1, 2, 3, 4. תנועה שלישית זה ציר. אנחנו מתחילים עם רגל ימין קדימה, אחרי זה אחורה, עוד פעם קדימה, עוד פעם אחורה. בסוף התנועת הציר אנחנו עושים סיכול שמאלה עם הרגל שמאלה ויוצאים לתנועת סרטן שמאלה. 1, 2, 3 מחיית כך, 1, 2, 3 מחיית כך ואחורה. 1, 2, 3 מחיית כך, קוצצים 1, 2, קוצצים 1, 2 ועוד פעם 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2 ושמש. 1, 2, 3, 4 ועוד פעם 1, 2, 1, חוזרים על אותם תנועות. 1, 2, 1, 2, 2, 3, 4. ציר 1, 2, 3, 4. סיכול בצד שמאל 4, 1, 2, 3, 4 אחורה. 4 קוצצים פעמיים ועוד גם 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 אחורה, 2, 3, 4 צוטים. לא, קוצצים פעמיים. קוצצים, סליחה, פסה במערכת פעמיים וצוטים.